תראו איזה התמסרות. שוכבת על הגב ויאללה, תעשו מה בא לכם, המסעדה פתוחה. תכף סוגרת אותה והולכת לטייל. האמא המושלמת המהממת הזו, הקטנים המושלמים האלה. אחד יותר מתוק מהשני, אין דברים כאלה בכלל. נכון? יוני, יוני, ומה את אומרת? מה את אומרת, יון? יוני, את רוצה לבוא לאחים שלך? פחות? לא, לא. אין דברים כאלה.